שלום לכם, ברוכים הבאים לערוץ טוב, ואתם מן הסתם צופים בנו או באמצעות היוטיוב, או באמצעות האתר שלנו, או כל מיני מקומות ודברים אחרים ברשת שאינני יודע מה הם. ברוכים הבאים אם כן, ואנחנו מזמינים אתכם להיות מנויים שלנו. אנחנו נודה לכם מעומק ליבנו. ולפני שאנחנו נעבור לאלוף איציק בריק, אנחנו בתוכנית הביטחונית שלנו. שלום לך איציק בריק. שלום, שלום. ולפני כן אני מזמין אותך ואתכם בצפייה הבאה. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. אז זהו, אנחנו בתוכנית הביטחונית, והדבר הראשון שאני רוצה לשאול אותך, איציק בריק, אתה ראית את הרקלמה, אתה זוכר את המילה הזו מפעם, רקלמה, את התשדיר הזה, את הפרסומת הזו. אתה רוצה לרכוש, יש לך מה למכור? אני מוכר את הידע שלי. אז אתה לא רוצה את הפרסום, אתה עושה את זה כאן. כן. אז אני מודה לך מאוד, כי אתה עושה את זה ללא תשלום. כן. מצד שני, אנחנו גם לא גובים ממך תשלום, אז זה יכול להיות שזה רעיון טוב. כן. ועכשיו נעבור לדברים פחות רציניים. שמע, בכנס של הרצליה. כנס הרצליה. שאגב, שינה פנים בשנים האחרונות. הנגבי, ראש המל"ל, השר לשעבר, חבר הכנסת לשעבר, חבר בהווה, לא לשעבר, הוא אמר משהו שהדהים אותי מאוד ואני לא הבנתי אותו בכלל. לא הבנתי לשם מה, ומן הסתם אם הוא דיבר כל מילה הייתה שקולה, ואני מניח שגם כתובה, וישבו עליה 100 נקיים, לא 7. אני כתבתי פה מתוך הזיכרון, לא צללתי, שאנחנו שוקלים, אנחנו כלומר ישראל, שוקלים לתקוף את איראן, גרעינית. לא גרעינית, אנחנו התקפה, אלא על המערכת הגרעינית. אמרתי לעצמי ככה, קודם כל בר ברב יודע את זה, כל אחד יודע זאת. הוא לא חידש כלום. הרי זה הדיונים עוד יסלחו לי על השיעול הקל. זה לא חדש. למה הוא אמר את זה? מה עומד מאחורי ההצהרה הזאת? מה הוא רצה להשיג בזה? מה החכמים שהחליטו שזו ההצהרה שלו החליטו? איציק. כל פעם שאני שומע אישיות ברמה בכירה, כמוהו, שעוסק באמירות שהן נשמעות כאיומי סרק, ואני אסביר למה אני מתכוון, זה מצמרר אותי, משום שהאיום הזה, שהוא אמר אותו, אני אסביר מה הוא אמר, הוא בעצם אמר כך, כמו שפגענו בכור העיראקי בזמנו, כמו שפגענו בכור הסורי בזמנו, כך נוכל לפגוע גם בכור האיראני. עכשיו, אנחנו עוסקים באיומים כבר שנים ארוכות. כשאתה מאיים איומי סרק, לא רק שאתה לא מרוויח הרתעה, אתה מאבד אותה. אתה נתפס ככלב נובח שאינו נושך. מאז שהאיראנים התחילו להשאיר את האורניום שלהם 20%, 40%, אנחנו לא מפסיקים לאיים. והשאלה, אם אתה עושה איומי סרק, מה תועלת בזה? הרי אתה מאבד גובה. מה תועלת בכלל? כן, זה נתפס כקלישאה. אז בוא נגיד שאתה באמת מתכוון לזה. ואם אכן התכוונת לעשות את מה שאמרת, זה לא אתה, אלא הממשלה, אז כנראה שאתה לא מבין שאם היום תתקוף את האיראנים, התגובה היא תהיה כל כך חמורה, כל כך חריפה, שתחריב את המדינה, ולנו, אנחנו לא התכוננו לזה. זאת אומרת... רגע, איציק, כשאתה אומר לא התכוננו, למה אתה מתכוון? אני מתכוון להגנה האזרחית של העורף. להגנה האזרחית של העורף, לצבא שיכול לתת תשובות נגד הטילים, ולצבא שיכול לתת תשובות עם היבשה שבעצם הידלדלה והיא לא כשרה. חלקית, יש לנו מענה לטילים, אני לא יודע אם לכמות המטורפת שבידיים שלהם. יש לנו רק טילים מצוינים, רב שכבתיים, יש את כיפת ברזל, יש את קלע דוד ויש את החץ. אלה הם מאוד מאוד יקרים. אין יכולת להחזיק מלאים, תוך יומיים הם לא יהיו בקצב הרצחני של האש של 3,000 טילים ורקטות של האויב. ואני בא ואומר ליושב ראש המועצה הביטחון לאומי הנגבי, כמו שאני אומר לאחרים, חברים יקרים, אם במשך 20 שנה אתם מאיימים, ולא ביצעתם, אבל גם לא עשיתם דבר יותר חשוב, לא הכנתם את יכולת המדינה להתמודד עם התגובה הנוראה והאיומה שתהיה בעקבות
ולכן אתה לא יכול להתקיף היום עד שלא תבנה את העורף כמו שצריך, ועד שלא תחזק את היכולת הטילית והרקטית שלך, כולל את היכולת של הלייזר שהוא הרבה יותר זול, ייתן תשובה הרבה יותר גדולה, ועד שלא תבנה חיל תקק שייתן תשובות, תקק, טילי קרקע, ועד שלא תבנה צבא יבשה שמסוגל לעמוד מול התקפות של אלפי חירניקים מכל הגבולות, אין לך את היכולת לבצע התקפה. זה אחד. שתיים, גם אם תבצע היום את ההתקפה, אתה צריך להבין שהמשמעות היא תהיה מאוד מינורית. הם עמוק עשרות מטר בתוך האדמה, הם מפוזרים בהרבה מאוד אתרים. אתה אולי תגרום לאיזו השעיה מסוימת, אבל לא תעצור את פיתוח הגרעין. זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד לנגבי, מספיק עם האיומים. אם אתה לא מתכוון, אל תאיים. ואם אתה מתכוון, תבנה יכולת להתמודד עם התגובה שאתה לא מוכן אליה. ואם בכל זאת בנית את היכולת ואתה רוצה בכל זאת לפגוע, קח בחשבון כמה אתה יכול להשפיע ולהשעות אל מול הנזק שיהיה לך. אני רוצה לומר ברשותך משהו לקהל צופנו. אני בסוף השיחה, בסוף הפרק הזה של השיחה, הולך לשאול את איציק שאלה קשה, שאלה שאני נשאל אותה שוב ושוב, אפילו בערב שבועות, בתיקון שבועות שנטלתי חלק בו, גם נשאלתי את השאלה הזו, אז אתה תשמע את השאלה, אבל נשאיר את זה לסוף השיחה, שיהיה ככה מתח, מי יודע מה... לא, אני לא חושב אותך שאלה קשה, האמת בינינו דיברנו על זה. שמע, אני עדיין לא הבנתי מה הנגבי, שאני מתייחס עליו כאל איש נבון וחכם ועתיר ניסיון בכל סוגי המדרג האפשרי של השלטון הישראלי. ואני אומר לך, גם מהיכרות אישית, זה אדם שיש לי הערכה רבה אליו. אני לא הבנתי מה הוא רצה בהצהרה הזאת. ואני שואל אותך שאלה גדולה, מטה שאלה. מה הטעם בכלל באיומים? אחר כך נדבר על איומים אחים של הרצי הלוי, של ראש אמ"ן. כן. למה מאיימים? מה יש בזה? אחת הבעיות שכל מי שמסתכל מהצד מבין אותם, לצערי גם האויב, שמי שחזק לא מאיים, ומי שחלש מאיים, כי אין לו דרך אחרת לתת תשובות. זה דרך אגב גם... למה? אם אני מסתכל בטבע, בואו רגע נלך לטבע, חיות מאיימות זו על זו בחשיפת השיניים, כדוע, הכלבים ודומיהם והאריות. אבל הן מאיימות כי הן חזקות. נכון. אבל לא משנה. נו. הם, תשמע, בעולם שלנו, זה לא חיות, זה אנשים ופוליטיקה. אתה בטוח? כן, כן. אתה בטוח. שאתה לא פעם אחת מאיים, אלא חוזר על האיומים האלה כבר שנים, בכל מיני כיוונים. אז למה, איציק, אז למה מאיימים? תסביר לי. מה ההיגיון שלהם, של המאיימים? יש לצערי הבנה שלהם, והם טועים בגדול, שהאיום יעשה משהו להם וגם לציבור. הציבור יגיד, אם אנחנו מאיימים, כנראה אנחנו מסוגלים. הציבור ירגע. ואני אומר, זה עושה בדיוק את הפעולה ההפוכה. איומים שחוזרים זה על זה, מלמדים שזאת קלישאה ואין לך שום כוונה, ויוצרים בעצם תפיסת עולם אצל האויב שאתה חלש ובגלל זה אתה מאיים. למה אתה צריך לאיים אותה חזק? אם יש לך את היכולת, למה אתה צריך לספר להם שתתקוף את הכור האיראני? אם אתה מסוגל, תתקוף. אתה לא צריך לספר להם שאתה הולך לעשות את זה, אבל אתה צריך להיות מסוגל להגן מול התגובה שלהם. היות ואין לנו את היכולת להגן, אנחנו עוסקים באיומים, כי צריך הרי להגיד משהו, וזה הברוך הגדול. טוב, שמע, בוא ניקח את המשחק המתרחש, זה מין, אני מרגיש שאני באיזה פוקר עולמי כזה, או מזרח תיכוני. בוא ניקח את המשחק לצפון שלנו. כלומר, אנחנו מול החיזבאללה. אני שומע את האיומים של הנבל נסראללה, ואני שואל את עצמי בשביל מה הוא עושה את זה, אבל אני יודע שכשהוא מאיים עלינו, תקן אותי אם אני טועה, זה עושה איזה רחש בחש בציבוריות הישראלית ובחברה הישראלית. וואו, הוא מאיים, מי יודע מה. אנחנו גם מאיימים עליו, גם הרצי הלוי, איש שאתה מאוד מוקיר, וגם ראש אמ"ן, הם באים ומאיימים. אגב, הפיגוע שלא היה, הוא היה קטן בסופו של לא היה, היה קטן, נמנע פיגוע גדול באסון גדול במגידו, חוזרים ומתייחסים לזה שוב ושוב. למה? תראה, למה עוסקים? למה מאיימים עליו? למה? כנס הרצליה בנאום של אהרן חליוה, ראש אמ"ן, האלוף אהרן חליוה, הוא אומר ככה. הוא איש רציני? הוא איש רציני. הוא אומר ככה. נסראללה, שים לב, אתה עשוי לעשות טעות שתפרוץ כתוצאה מזה מלחמה גדולה. ונסראללה עונה, תפסיקו לאיים עליי, המלחמה הגדולה שאתה מתכוון אליה תחרב את מדינתכם, ותרדו לתאומי תאומות. הרצי אומר, יש
אירועים שיכול להיות שיביאו לפעולה. בעצם... זה דיבור אחר לגמרי. לפעולה, זאת אומרת... ממוקדת. כן, אני לא יודע איזה פעולה. פעולה זה יכול להיות נגד איראן, פעולה יכול להיות משהו ממוקד וקטן. מה זה הפעולה? ופעולה יכולה להביא למלחמה כוללת, הרי תלוי איזה היקף ואיזו עוצמה. ואז אתה שואל את השאלה, מאיפה לנסראללה יש את החוצפה הזאת, להתגרות בנו? ואני אגיד לך מאיפה. נסראללה שם לב שבשנתיים, 3 האחרונות, קורים דברים בישראל. הוא שם לב שמדינת ישראל הייתה מוכנה לוותר על כל המים הטריטוריאליים מול לבנון, איפה שהיום עשו להימצא הגז, אחרי ש10 שנים מתווכחים איתה ולא מוכנים לוותר ללבנון. ופתאום מוותרים על הכל. וזה נובע מאיום של נסראללה, שאם לא תוותרו, אנחנו נראה בזה. ואף אחד לא רצה להתחיל נראה איתו. באסדה כן, שפועלת. כן מאמינים לו, כי יש לו את העוצמה שהוא מסוגל. הם מבינים שאם הוא יעשה פעולה אחת קשה מול האסדה, אנחנו נהיה מוכרחים להגיב בעוצמה, והנה מלחמה אזורית שלא התכוונה. לא רצו את זה. שבכל מקרה אבל תהיה, אולי לא כן היה משנה, צריך. ויתרו על הזה. רצו להרוויח זמן. חשבו דרך אגב שהזמן הזה יהיה המון ארוך, כי הלכנו לקראת הלבנונים, ויתרנו, והנה. לא, לא זמן הרב אחרי זה. נכנס בשם החיזבאללה, חבלן, מגיע לצומת מגידו, מפוצץ. על אופניים חשמליים כפי שגונב לאוזני. הנקודה היא לא זאת שהוא הצליח שם. היה עליו חגורת נפץ. שאם הוא היה מתפוצץ בתוך אוטובוס, או נכנס לאיזה מקום הומי אדם, והיו 10 נהרגים ונפצעים, למדינת ישראל לא הייתה ברירה, היא הייתה צריכה לתקוף בעוצמה, והנה מלחמה עם החיזבאללה, נקודה, רק שנייה. רגע, רק ברור, איציק, בבקשה. כן. זו הייתה חגורת נפץ או מטען צד? אם מותר, אני יודע היה לו מטען צד שהוא שם אותו בצומת מגידו. גם וגם? גם וגם. ועליו גם חגורת חגורת נפץ, והמזל שלא התפוצץ איתה, תפסו לפני זה. ואני אומר, ועכשיו נסראללה אומר לעצמו, תראו, הם תפסו אדם שהם מבינים שאנחנו שלחנו אותו, הוא עשה להם פיצוץ רציני מאוד בצומת. ולא קרה כלום. והוא היה יכול לגרום למלחמה, והם לא עשו שום דבר. רק דיבורים. דיבורים, מאיימים. הדבר השלישי, לפני 1-3 חודשים, כתוצאה מאירוע או סבב שהיה בדרום, התחילו החיזבאללה, החמאס שנמצא בלבנון, לראות גם, וגם הסורים, ומדינת ישראל הגיבה, הוא קורא לזה, מדינת ישראל תקפה מטעי בננות, כך הוא אמר לעם ישראל, מטעי בננות. זה נכון אגב? אני לא רוצה להיכנס אם זה נכון או לא נכון. דבר אחד כן ברור, לא תקפו את החיזבאללה עצמה. למה? למה? אנחנו פוחדים ממנו. מה? כן, כחוששים. כי מה? כי ברגע שתעשה פגיעה במקום שנסראללה בחיזבאללה, שיחליט שזה אירוע שמחייב תגובה קשה, מלחמה. הנה מלחמה. אבל עכשיו, נסראללה רואה עוד שני דברים, אני חייב לסיים את זה. נסראללה רואה שכל חיל האוויר של מדינת ישראל יורד ב10 ימים בשומר החומות על החמאס והג'יהאד בעזה ולא מצליח לעצור את הרקטות. אותו דבר בכל הסבבים. נסראללה גם מבין שכשהמטוסים האיראנים כבר נוחתים אצלו בביירות, שם הצבא של צה"ל רק מאיים. כוכבי קפץ, נעשה איתך מב"ם, המלחמה בין המלחמות כמו שאנחנו עושים עם סוריה. אמר, אז מה? עשה? בסוריה יורים. בחיזבאללה מפחדים. זאת אומרת, הוא רואה רצף של דברים שמראים שהצבא הישראלי מפחד להגיב נגדו. הוא מבין שיש לו עוצמה, הוא מבין שאנחנו מבינים את זה, ואז הוא משחק איתנו בקלפים, תקשיב טוב למה הוא עושה. הוא מעצים כל הזמן בדרגה קטנה. אם אתה שואל אותי, למה אומר חדגורה שהוא עשוי לעשות טעות? כי הוא משחק באש מבחינתנו. הוא עושה תרגיל גדול שמתקרב עם הוא משמע חיזבאללה. חיזבאללה עושה תרגיל גדול ומדבר על תקיפת היישובים ומספר את התוכניות שלו. הוא מחר יעשה עוד מה שנקרא מלחמת התשה, כמו עם החמאס, הוא יתחיל לראות כאן טיל וכאן טיל, לא הוא יתחיל. וברגע שתהיה תגובה קשה של מדינת ישראל, הוא יגיד, לא, אני התחלתי את המלחמה. אתם. זאת אומרת, הוא משחק. עכשיו, הוא מביא את ישראל למצב שאיזשהו שלב יצטרכו להגיב. ומזה צה"ל מפחד, כי התגובה הזאת תביא את המלחמה שאנחנו לא מוכנים אליה. זה המשחק של נסראללה. ולכן הוא אומר, חבר'ה, אל תאיימו עליי. אני לא מפחד מאיומים. שמע, דבר ראשון, אתה יודע מה, אני רוצה לברר עוד משהו.
סיפר כאן בתוכנית בשבוע שעבר, יוני בן מנחם, איש רציני מאוד, אתה יודע למי אני מתכוון? כן. היה ראש הדס והיה גם מנכ"ל רשות השידור, איש רציני מאוד, ממשיך היום כחוקר. הוא אמר שהם הורידו דרומה, כלומר לכיווננו, משמע לצפון שלנו, את כוח רדואן, הסביר ואמר שזה מין סיירת כזאת, מין כוח קומנדו. רדואן זה 11 פוג'ים. מה זה פוג'ים? פוג'ים זה כמו גדודים של לוחמים מאומנים, מצוידים מכף רגד על ראש. באמת קומנדו? קומנדו. 11 גדודים של כן, קומנדו? יש להם 8,000 עד 10,000 לוחמים כאלה. 10,000? כן, שהתפקיד שלהם זה ביום הדין. לפרוץ. ללכת ברגל, לעבור את הגבול, להשתלט על היישובים הצפוניים. דרך אגב, הם הראו את התרגיל הזה של כל עם ישראל, ראינו בטלוויזיה, איך הם עושים, איך הם מתרגלים. הם תרגלו את זה לפני והם אומרים, זה הכוונות שלנו. עכשיו, מה שמציין אותם זה רוח לחימה, מוטיבציה. אימונים. הם מאמינים בצדקת הדרך, ואימונים מקצה לקצה. אם תשאל אותי מבחינת היכולות המקצועיות שיש להם עם הפעלת האמצעים והאימונים, בקצב שהם עושים אל מול, בוא נגיד, החירניק הממוצע של מדינת ישראל, הם בהרבה יותר, משום שאנחנו לא מתאמנים כמו שצריך. בטח לא במילואים, וגם בסדיר, אנחנו ברוב הזמן מבלים על הגדרות. אנחנו שומרים על פרצות. אנחנו בתוך יהודה ושומרון נשמור על זה. מאבדים ימים שלמים של אימונים. מתחלפים כל הזמן. הם לא מתחלפים, הם שנים בתוך הסיפור. חבל ששאלתי אותך מה זה כוח רדואן. זה כוח ענק. עכשיו, בעקבותיו יגיעו עוד אלפי אנשים. זאת אומרת, מדינת ישראל אין לה היום את היכולת במלחמה רב-זירתית שהיא צריכה להיות בדרום, שהיא צריכה להיות במרכז, שהיא צריכה להיות בצפון, להחזיק כוחות גדולים מול הדבר הזה. טוב. זאת הבעיה המרכזית. כלומר, אין לי מילה אחרת במקום טוב, אז אני אומר טוב. אני רוצה לחזור לחיזבאללה ולמעלליו. אני מסתכל בחיזבאללה ואני אומר, עוד פעם אני חוזר לפרשת מגידו, בעיניי זה אירוע, אני לא יודע, מסעיר או מפתח, אבל חשוב בעיניי ואני מבין שגם בעיניך. אירוע מגידו. אירוע מגידו, כן, כן. לחבלה שם. שמע, הרי אנחנו לא עסוקים במטומטמים, ולא באנשים הזויים. הם הזויים בטירוף המשיחי דתי שלהם, אבל אנשים רציונליים, אני חושב על נסראללה, ואני אומר לעצמי כך, כשהוא שולח מחבל כזה, והחשש שלנו שיש עוד מחבלים שבדרך, הרי הוא יודע שצפויה מלחמה בעקבות זה. הוא יודע שאם יהיה פיגוע נורא, פיגוע הצעד, כמו שאנחנו זוכרים מדרום לבנון בזמנו, כשישבנו שם, יכול להסתיים באסון נוראי על אוטובוס חיילים, הולך תדע מה. הוא מרגיש... ואז מה הוא חושב? איך הוא משחק לעצמו? כלומר, הרי ברור שתהיה תגובה איומה והיא תביא למלחמה, והמלחמה יכולה גם להרוס אותו, גם אותנו, אבל גם אותו. הוא מרגיש שיש לו יתרון ענק שהוא היוזם. מדינת ישראל מגיבה. דיברנו על זה בלי סוף. והוא יוזם. עכשיו, הוא מאמין שביוזמות שלו הוא ילך עד הקצה, אבל עדיין אם הוא ירצה יוכל להפסיק את התהליך. למה אני מתכוון? הוא שלח את האיש הזה, שיכול, כמו שאמרת, לפוצץ את עצמו בתוך זה, ולגרום לתגובה מאוד קשה של מדינת ישראל. פה כבר קלפים אצלו. איך אני מגיב? האם אני מגיב באותה עוצמה על גוש דן, או שאני מגיב על חיפה, או מקום אחר, שיבין... חיפה בגוש דן יהיה אותו דין. לא, עזוב גוש דן. שנינו יודעים את זה, אז גם הוא יודע. יודע. אז איזה עיירה בצפון, אבל שידעו שהשלב הבא זה הרבה יותר. זאת אומרת, אני עוד יכול לשלוט במצב. אם הוא ירצה להסלים, הוא יוצר מלחמה ויגיד, לא, אני התחלתי. הם התחילו, תראו מה הם עשו לי. אם הוא ירצה עדיין לבלום, הוא יעשה מענה לא כזה שיגרות ישראל. איציק, אם הוא יתגרה, הוא יתכונן למלחמה. עכשיו הוא מוכן למלחמה. הוא מבין שיש לו עוצמה של 150,000 טילים ורקטות, שיש לו יכולת של ארדואנה, שיש לו יכולות של מלחמה שהצטרפו אליו כולם מסביב. הוא כל הזמן מדבר על זה, מלחמה אזורית, מדינת ישראל מפחדת. הוא מבין, כמו שאנחנו מבינים, שמדינת ישראל לא התכוננה למלחמה הזאת. ולכן הוא משחק בכל הקלפים, יחד עם זה, יש לו אחריות ללבנונים, כי הוא הרי בממשלה בלבנון. שזה חלק מהידיים הקשורות שלו. וזה בדיוק הסיפור שהוא בו, אבל הוא השולט, הוא המוביל, זאת הבעיה שלנו. שאלה אחרונה בשיחה זו, אני רוצה להבין האם המערכת הפוליטית שיודעת את כל מה שאנחנו יודעים עכשיו, האם המערכת הזו
לא מבינה שחובה עלינו להתכונן, ואולי כן, הוא מתכוננים, כי שר הביטחון אתה אומר שהוא מצוין, הרמטכ"ל מצוין, אז יכול להיות שהמערכת כן עובדת בכיוונים האלה. א', זה אנשים מצוינים, לצערי הרב ב3-4 חודשים האחרונים, הראש של המדינאים לא בביטחון לאומי ולא בכלכלה מתעסקים. נורא הדבר הזה. נורא. מלחמת עולם על כן ולא, ועכשיו המחאות, והכל גורם לכך שמדינת ישראל לא מתעסקת במוכנות שלה לאיום המרכזי על עצם קיומה המלחמה הבאה. כי אם אני ראש הממשלה היום, מכנס את כולם ואומר אנחנו במצב חירום. אם הרמטכ"ל אומר בכנס, והוא מוכן להגיד את זה לציבור, כי הוא אומר את זה כי הוא מבין שהציבור צריך להתכונן מנטלית למה שעשוי לקרות, ואם ידידנו ראש אמ"ן אומר את מה שהוא אומר, כלומר זה כבר בקצה, מיד להיכנס למצב חירום, לבדוק אם יש לנו מספיק כוחות בצפון מול ארדואן האלה, לבדוק אם העורף שלנו יכול לתת תשובה, ואם לא לחלק את הערים לאזורים וכל אחד ידע לאן הוא רץ כשיש מלחמה, ועוד הרבה, להקים בידית מהמשמר הלאומי, שישמור מול אלפי פורעים שירוצו בערים, לא כמו במה שהיה בשומר החומות. ואני לא רואה שזה קורה. לא עוסקים בזה. איציק, אני הבטחתי לך ולצופים שאלה קשה, אז הנה היא באה ובזאת אנחנו עושים את הפרק הזה. מדי פעם באים אליי אנשים ואומרים, תגיד לי, אתה לא חושב שאתם מגזימים בחשיפת הסודות או החולשות שלנו וכל כיוצא באלה? והתוצאה תהיה שאנחנו בעצם מדליפים אינפורמציות, סודות וכיוצא באלה לאויב. ובמילה מאשימים אותך ועוד כמה, אבל יותר מכולם אותך, כי אתה המבקר. תשמע, אתה מכיר את הדבר הזה? אתה גם שמעת את זה. את השאלה הזאת שאלת אותי כבר. אבל לא שאלתי אותך פה בשידור. מדינת ישראל במשך 70 שנה, בעיקר ב-20 שנה האחרונות, מסתירה סוד היום, שהיא לא מוכנה למלחמה. ומפזרת חול בעיני הציבור שהוא הריבון והמדינה היא שלו, והוא צריך ביטחון אישי וביטחון לאומי. ומספרים לו שהכל בסדר, שהכל לא בסדר. פשוט זורים חול בעיניים ומשקרים את הציבור. ולכן? עכשיו, היה אפשר לשמור את המסך הערפל הזה, ולהגיע למלחמה עם תוצאה נוראה ואיומה. אפשר לבוא לציבור ולהגיד, תתעוררו, כי הולך להיות כאן דבר היום. עכשיו, אם הייתי חושב שזה מחזק את הצד הערבי, הייתי חושב פעמיים, אז תראה מה צה"ל עושה. הוא כל יום שני ושלישי מגלה לעם ישראל שהוא מתכוון להתקיף את עיראק, את איראן. הוא עושה תרגילים, שולחים כתבים, מצלמים את כל התרגולות, איך מבצעים. הוא מספר לנו איך מיפו את כל המנהרות מתחת לעזה עם דובדבן. הוא מוציא דברים סודיים, הוא מספר לנו איזה מודיעין יש לנו שאנחנו יודעים לפגוע במשאית השמינית בטור. שאני מסתכל מהצבא היום חושף לציבור, תסתכל באינטרנט, תראה את כל החטיבות שקוצצו בשנים האחרונות מהסד"כ של צה"ל. הכל רשום לך, הכל יש לך, לא צריך בכלל שום דבר נוסף. הצבא בשביל לקבל דימוי חיובי רוצה להתפאר, אז הוא מספר דברים שמעולם לא דיברו עליהם. כשאני מספר על זה שאנחנו לא מוכנים, זה כאין וכאפס לעומת מה שהצבא מנסה לספר שהוא מוכן, ומספר סודות כלליים. לכן מדינת ישראל לא יכולה להגיד בואו לא נדבר, כי חוסר הדיבור הזה הביא אותנו לאסון שאנחנו נמצאים בו עכשיו, שלא נהיה קיימים אחרי המלחמה הבאה, או נסבול מכה קשה מאוד. הדבר היחידי שיכול לעורר את החבורה הזאת, זה להציג את הפשלות, את הבעיות, ואני רוצה להגיד לך, שכתוצאה מזה שאני עוסק בזה כבר 4-5 שנים, יש התעוררות, יש הבנה שצריך לעשות, זה לא היה לפני כן, כולם לפני זה תארו הכל נהדר, היום כבר לא אומרים את הכל נהדר, הכל מבינים, וגם יש פעולות בחלק מהתחומים, אבל זה מעט מדי, מאוחר מדי, וצריך להמשיך ולעשות את זה. טוב, אומר משפט, תרומת חלקי לתשובה שלך, ואז אנחנו ניפרד. אחד מאלופי צה"ל בעיניי, תזכור, אני ליימן, אף פעם לא הייתי, גם סגן אלוף לא הייתי. אבל אחד האנשים שנראה לי המעמיקים, הרציניים ומרחיקי הלכת שבאקס אלופי צה"ל, נאמר ככה, אלה שבדימוס, במיל, אמר לי לפני אלו חודשים אודות תחזיותיך, שנכון, אבל כל מיני, אתה מכיר בתחת הדברים, אתה מאוד מגזים ואתה מרחיק לכת וזה פחות. ולפני כמה שבועות, אני לא רוצה להגיד יותר מזה, אחרי שהוא שמע את דבריך, בא אליי ואמר לי, אלעזר, פעם אמרת לך 50%, היום אני סבור
90%, אני איפה שאיציק, נשארו 10% בשוליים, זהו זה. אז רק שתדע, ואני לא אגיד לך מי זה, ואנחנו צריכים לסיים. אוקיי, עוד משפט, רק עוד משפט. האלופים ותתי אלופים שיוצאים לתקשורת, רק לאחרונה אומר... הוא לא יצא לתקשורת. לא הוא. אלוף שאחראי על המעגל השלישי מול אריאן אומר, האיראנים ובגורותיהם בונים אלפי טילים מדויקים תוך 2-3. יש להם היום מאות אם לא אלפים של כטב"מים. מדינת ישראל, הוא אומר, לא מוכנה לזה. 1. 2. מי זה? על מי אתה מדבר? אני מדבר על מי שאחראי על המעגל השלישי, היה אלוף קלמן. זה היה בעיתון ישראל היום. אז מה שמו? הוא מראה על האיום... מה שמו? קלמן. הוא מראה על האיום, הוא מדבר על האיום, והוא נותן להבין מתוך שמדינת ישראל זה כמו איום, קרוב לאיום גרעיני, הוא כותב לזה, והוא נותן להבין, בלי שהוא אומר את המפורש, שישראל לא מוכנה לתהליך הזה. זה אחד, אבל אתה קורא כל יום שני ושלישי, בתוך התקשורת, אלופים, תתי אלופים, שמדברים על כך שצה"ל לא מוכן למלחמה. יצא עכשיו אלוף עם כרמלה מנשה, שאמר שם בברוך ענק בנושא היבשה. תקרא מה אלופים אומרים, מה את בריקו. טוב, אבל נקווה שמכל הדיבורים האלה שלך, והמסע הארוך שאתה עושה בעניין הזה, וגם מה שאנחנו פה עסוקים בו, שזה ישפיע על האנשים, ואתה גם טוען שצמרת הביטחון של היום היא מצוינת, ודעתה נתונה לעניין הזה, אז אם כן אנחנו יכולים להתחיל לחשוב במונחים אופטימיים. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה לך, אלוף יצחק בריק, ואנחנו עוד נשוב ונשוחח. כן, גבירותיי ורבותיי, ביי ביי, שלום ולהתראות.